צריך לקרות כל יום לפחות חצי שעה. צריך לקרות כל יום לפחות חצי שעה. חסיד, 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 חסיד ברסלב. חוסיד, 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 חוסיד ברסלב. חסיד, חוסיד, חוסיד, חסיד ברסלב. איי, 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 איי. חסיד, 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 חסיד ברסלב. חוסיד, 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 חוסיד ברסלב. חסיד, חוסיד, חוסיד, חסיד ברסלב. איי, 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 איי. צריך לרקוד כל יום לפחות חצי שעה. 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 חסיד, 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 חסיד ברסלב. חוסיד, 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 חוסיד ברסלב. חסיד, חוסיד, חוסיד, חסיד ברסלב. איי, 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 איי. חסיד, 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 חסיד ברסלב. חוסיד, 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 חוסיד ברסלב. חסיד, חסיד, חסיד ברסלב. איי, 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 איי. צריך לקרוא